אני מתקרב כמה שאפשר אבא. מתקרב, אני יוצא למה תכף נחבא הפלאפון. סבבה, יופי. לא, לאן? לא, מתקרב ויוצא. אתה יכול להתקדם, אתה יודע, צעדים קטנים. זהו, תעמוד רגע. כן, תקדם עד שהם יעופו. לא בבעלה. שוואי, אל תדאג. כן, שוואי, עד שיתחבא הפלאפון. איזה יופי, תעמוד. אני רואה אבא. סבבה. הנה הגיע הכחול. מי שרואה את זה עכשיו מתעלם. הם לא קולטים כמה זה קרוב פה אבא. מה? בסרטון. מטר וחצי אתה מבין. סרט הזה יפה, תראה איזה יופי. זהו, עמוד. זהו, תן לנו רגע לרדת, תן להם עוד ביטחון. אני חייב לצאת אבא. שנייה, הם יורדים. תראה החבר'ה שרואים את השמיים, שזה לא מקום בולד. הם יורדים, בואו לשבת פה, מה זה בולד? איזה יופי. עכשיו תקדם 2 צעדים קדימה, כולם יעלו על הזה ותראה שהם עפים. עוד צעד קדימה, עוד צעד. הנה הם עפים, סלם, כן, בדיוק. הם פה, הם לא מפחדים. לא מפחדים. תדעו פה. יופי.